אני נמצא בדוכן של אישה שעלתה לארץ לפני שנה, והיא עושה פה את המצע של תפוחי אדמה וגם של הבשר. ככה היא עובדת פה, ככה זה נראה, והדוכן נמצא ליד הדוכן שבו אני קונה סיגריות. פה אני קונה סיגריות, יש את כל הסוגים והכל במחיר חבל על הזמן, מאוד כיף, כדאי לכם לבוא. למה? לבוא לשוק לקנות. כן, אני עושה לך פרסום, חברים.